יהי רצון שהדברים יהיו לרפואת סולטנה בת מסעודה, חנה בת סוליקה, סוליקה בת חנה, שמואל בן נבט, ישראל מאיר בן דפני ברוריה, בשאר כל חולה וחולות עמו ישראל. אמן. ולהבדיל לעילו נשמת גבריאל בן רבי חייא, אבנר בן משה, אליהו בן פורטונה, רינה בת מסעודה, מלכה בת יוסף, פיבי בת סעדה, בשאר כל נפטרי ונפטרות עמו ישראל. נפתח בשאלה. עוד רב, אחרי יש פה איזה מעטפה בשביל. יהודי קיבל בן, קיבל דירה מהסבא. נתן לו מתנה דירה. בחור צעיר, הוא לא צריך את הדירה, הוא גר אצל ההורים. כשהסבא אומר לנכד, תשמע, החלטתי לתת לך מתנה, דירה, אתה נכד טוב, מצאת חן בעיניי, אני אוהב אותך במיוחד, קח ממני מתנה דירה. הנכד אומר לו, סבא, תראה, אני לא מבין בדירות, אני לא יודע מה לעשות איתה. הוא אומר לו, לא, אני מבקש ממך תורה, סבא, הבאת לי דירה, אתה הרי בנדלן, אתה מתעסק. תעשה לי טובה, קח את הדירה, תזכיר לי אותה, ודרך אגב, תודה רבה על הדירה שנתת לי. איך זה נשמע? הביאו לך מתנה, דבר ראשון, תודה רבה סבא, הבאת לי דירה, אני מעריך את זה מאוד, לא היית צריך, זה באמת משמח אותי, זה מחמם לי את הלב, ותשבח, תוקיר, תעלל, אחר כך תגיד לו סבא, דרך אגב, אני לא יודע מה לעשות עם זה, אולי אם כבר אתה מטפל בזה עד הרגע הזה, תמשיך לטפל, רק שישלחו את ההתחייבויות לכתובת שלי, זה בסדר. אומר הרב שלמה לוינשטיין, את השאלה הזאת שאלה אותו הבת שלו. מה השייך? הוא אומר, בכל בוקר אנחנו מברכים ברכות התורה. מה אנחנו מברכים בברכות התורה? ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, על דברי תורה, לעסוק בדברי תורה, כל אחד ואחד לפי הנוסחאות שלו. וערב נא השם אלוקינו, תעשה טובה אבא, שזה יהיה טוב, שהתורה תהיה מתוקה. וערב נא השם אלוקינו את דברי תורתך בפינו, ובפיביות עמך בית ישראלי, אנחנו וצאצאי, אבא, שזה יהיה ביזנס טוב. שלא יהיה סתם מתנה, הבאת לי מתנה, שיהיה מתנה טובה, שנמצא את המתנה, שנהנה מהמתנה. מסיימים. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר בחר בנו כל עמים ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה השם, נותן, תודה רבה בורא העולם שנתת לנו תורה. שואלת אותו הבת שלו, אני לא מבינה, מה הולך כאן? היה צריך קודם כל שנגיד, ברוך אתה השם, תודה רבה בורא העולם, אשר בחר בנו מכל העמים, בחרת בנו. נתן לנו את תורתו, נתן לנו את התורה, תודה רבה בורא עולם. עכשיו, אחרי שהודית לבורא עולם שקיבלת תורה, עכשיו תבקש מבורא עולם, וערב נא השם אלוקינו את דברי תורתך בפינו, תעשה טובה אבא, את המתנה שנתת לנו, נתת לנו תורה, שיהיה לנו ערב בתורה, שיהיה לנו מתוק בתורה, שנשמח בתורה, שנזכה לראות הבנים גדולים בתורה, נהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו, כולנו. למה הסדר הוא הפוך? למה אנחנו קודם כל מבקשים מבורא העולם ורק אחר כך אומרים לו תודה רבה? קודם כל תודה ואחר כך תבקש. רבותיי יקרים, פרשת השבוע שלנו פותחת בפטירתם של בני אהרון. אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו. לכאורה,
כשקוראים את הפסוקים אז לא מבינים. מה הבעיה? אם התקרבו לבורא עולם זה דבר טוב. אומרים לבן אדם תתקרב להשם, תעבוד את השם. פתאום פה אלה התקרבו, הרגו אותה. בגלל שהם טובים. תורה אומרת, אחרי מות שני בני אהרון בקורבתם לפני השם. זה סיבה למות? בזה שהם היו קרובים? רבותינו מונים הרבה טעמים. מה הייתה סיבת פטירתם? שלא היו נשואים, שלא היו עם הבגדים הנכונים כדי לעבוד בבית המקדש, ששתו יין, שהיו מזלזלים בזקנים, היו אומרים מתי ימותו זקנים הללו משה ואהרון ואנחנו ננהיג את העם. אבל למה התורה כותבת את העם אחר? בקרבתם לפני השם. זה הטעם, כי הם היו קרובים. קרובים בסיבה טובה. בסיבה שמעלה. זו לא סיבה שבגינה צריך האדם למות. בעוד שהאור החיים הקדוש, אם תסתכלו לפרשת השבוע שלנו, מסביר את ה... בקרבתם לפני השם, הוא כותב כך. פירוש... שנתקרבו לפני אור העליון בחיבת הקודש ובזה מתו. הם התקרבו יותר מדי למורה העולם, והוא סוד הנשיקה. יש מיטת נשיקה. אומר האור החיים הקדוש שבני אהרון מתו במיטת נשיקה. בדרך כלל הנשיקה באה לבן אדם ולוקחת אותו. בדרך כלל, משה רבנו, אהרון הכהן, שהם נפטרו במיטת נשיקה, בורא העולם בא אליהם ולקח אותם במיטת נשיקה. מה היה אצל נדב ואביהו? הם הלכו לקבל את הנשיקה. זה לא שבאו לקחת אותם, הם הביאו את עצמם. אומר האור החיים, ואומרו וימותו בתוספת ו', בקורבתם לפני השם, התורה יכלה לכתוב ככה, אחרי מות שני בני אהרון בקורבתם לפני השם, מתו. למה התורה צריכה לכתוב בקורבתם לפני השם, וימותו? מה אמר בא ללמד? מתו. אומר האור החיים הקדוש, רמז הכתוב, אפלאת חיבת הצדיקים. התורה רוצה ללמד אותנו כמה נדב ואביהו אהבו את השם. שהגם שהיו מרגישים במיטתם, אומר האור החיים שלא נחשוב שהייתה כאן תאונת עבודה. זה לא שנדב ואביהו הלכו לבית המקדש, למשכן, והם התכוונו לעשות משהו אחד, ובסוף קרה משהו אחר, תקלה, יצא מהם הנשמה. אומר האור החיים הקדוש, הם הרגישו שהם יאבדו את הנשמה אם הם יכנסו הלאה. הם הרגישו. זה לא קרה בהפתעה. זה היה בתהליך קצר, אבל היה תהליך. זה אומר שהייתה להם עוד אפשרות לחזור אחורה. הייתה להם עוד אפשרות לא להיכנס ולהיפטר. אבל, אומר האור החיים, שהגם שהיו מרגישים במיטתם, לא נמנעו מקרוב לדבקו. למה? למה הם לא נמנעו מלהתקרב, לקרוב? אתם רואים שאתם הולכים למות. מה אתם עושים? אומר האור החיים הקדוש, לדבקות, נעימות, ערבות, ידידות, חביבות, חשיקות, מתיקות, עד כלות נפשותם מהם ואבן. שמעתם רבותיי? עוד פעם. למה הם נכנסו? הם ידעו שהם הולכים למות, והם יכלו לחזור אחורה. הם אמרו, לא רוצים לחזור. מה אתם לא רוצים? אתם הולכים למות. אומר האור החיים, זה היה להם טעים, זה היה להם מתוק, זה היה להם כיף. לדבקות, נעימות, ערבות, ידידות, חביבות, חשיקות, מתיקות. היה להם כיף. הם הרגישו שאנחנו רוצים. הנשמה עוזבת, רוצים את זה. היה להם ערב, היה להם מתוק, היה להם חשיקות, מתיקות, ידידות, רצו את זה. זה מה שאומר האור החיים הקדוש. רבותיי היקרים, אז אם ככה הם היו גדולים מאוד. בני אהרון היו גדולים מאוד. במקום מסוים אפשר להגיד שמה שהם עשו זה היה בבחינת מסירות נפש. הם מסרו את עצמם למיטה, לבורא עולם.
אבל בורא העולם לא רוצה את זה. והראיה שהוא לא רוצה את זה, שהוא לקח אותם, שהוא לא ישאיר אותם פה. רבותיי יקרים, ולמה? בהמשך הפרשה, בפרק י"ח, פסוק ה', אומרת התורה, אחר שהתורה מצווה עלינו, על ענייני יום הכיפורים, אומרת התורה, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. אומרים רבותינו, גמרא, בכמה מקומות, הגמרא כותבת שהאדם צריך לדעת שרצון הבורא ברוך הוא בקיום המצוות, רצון הבורא ברוך הוא בשמירת התורה, וחי בהם, לא שימות בהם. ומההלכה הזאת, מהפסוק הזה, רבותיי היקרים, הגמרא לומדת הלכות, מסכת סנהדרין, ובעוד כמה מקומות, שאם האדם יתבקש על ידי גוי בשעה שהיא לא שעת השמד, לעבור על עבירה, ואם לא יעבור עליה, הוא יהרוג אותו, לחלל שבת, לאכול או כשר, הוא חייב לעבור את העבירה. אולי הוא אפשר, חלוקת. אבל אפשר שהאדם יעבור את העבירה ורצון התורה וחי בהם. התורה אומרת, אל תמות. תעשה את העבירה ותחיה, כי רצון התורה וחי בהם ולא שימות בהם. יש שלוש עבירות שהן יוצאות מהכלל. זה חלילה אם אומר לאדם או שיהרוג מישהו שיהרגו אותו, אם יגידו לבאדם לעבוד עבודה זרה או שיהרגו אותו, או אם יגידו לו לעבור אחת העבירות של העריות או יהרגו אותו. בזה האדם צריך למות ולא לעבור את העבירה. אבל מלבד זאת, התורה הקדושה מצווה על האדם וחי בהם. אתה צריך לחיות. התורה הקדושה ניתנה לנו, עם ישראל, לחיות בה, ולא חלילה למות בה. התורה לא רוצה שבני האדם יקיימו תורה וימותו. התורה רוצה שבני האדם יחיו ויקיימו תורה. האור החיים הקדוש כותב באחד המקומות, שכל אדם ואדם בעולם, אפילו אדם רחוק מתורה ומצוות, אם היו אומרים לו, בדרך כלל אם היו אומרים לו, אם עכשיו אתה מת, עכשיו על רגע הזה תעשה תשובה ואתה מת, אתה נכנס לגן עדן, הוא אומר רוב בני האדם היו מסכימים. מיד אין בעיות, בלי צער, בלי כלום, כן, בלי כלום. אומר, מה הבעיה? הבעיה היא שאומרים לבאדם, תחיה על קידוש השם. לא תמות על קידוש השם. לחיות על קידוש השם. תחיה איך שהשם רוצה. זה קשה מאוד. אבל התורה הקדושה מצווה אותנו וחי בהם. אדם צריך לחיות בתורה. ושהתורה תהיה סיבה לחיות ולא חלילה להפך. רבותיי היקרים, רבותינו למדו כמה וכמה דרשות מן הפסוק הזה, של וחי בהם ולא שימות בהם. תורתנו הקדושה מבקשת מן האדם ומצפה שהחיים בתורה ייתנו לו חיים טובים, חיים של נעימות, מתיקות, ידידות, חשיקות. לא חלילה שהאדם יחיה את החיים שלו בתורה והוא ירגיש שהתורה זה 613 בעיות שהוא צריך להתמודד איתן. יש בני אדם שאצלם התורה זה בעיות. צריך למצוא להם פתרונות. יש לו בעיה כזאת, יש לו בעיה כזאת, יש לו בעיה כזאת, יש לו בעיה שהוא צריך לקום בבוקר להתפלל, ויש לו בעיה שהוא יכול לאכול בכל מקום, ויש לו בעיה שבשבת הוא לא יכול לטייל עם החברים איפה שהם הולכים. וכשהם נוסעים לחופשות, הוא צריך להתאים את עצמו לחופשות אחרות, כי הם לא יכולים ללכת למקומות, הוא לא יכול ללכת למקומות שהם הולכים, וכן על זה הדרך. בקיצור, יש לו בעיות. יש לו כל מיני בעיות שמלוות אותו בחיים, שקוראים לבעיות האלה תורה ומצוות, והוא צריך כל פעם למצוא לו פתרון, איך להתמודד עם אותם בעיות שהזדמנו לו בדרכו, בזה שהוא נולד יהודי, והוא צריך לשמור תורה ומצוות. אבל התורה הקדושה בפרשת השבוע שלנו מלמד אותנו שיש פה טעות.
אם יהודי מרגיש שהתורה היא מכבידה עליו, אם אדם יהודי מרגיש שהתורה זה איזושהי בעיה שהוא צריך למצוא לה פתרון ודרך איך להסתדר לחיות עם זאת, הוא לא מקיים את התורה הקדושה. כי הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו בפרשת השבוע שלנו, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, וחי בהם בשמחה, בחיות, לא חלילה באיזה עול. התורה זה לא עול. התורה זה לא מפריע. התורה זה לא בעיה. יש כאלה שבעבודות הרבים כך הם רואים את הדברים. אנחנו מביאים משל, שבת קודש, יש דברים שאסור לעשות. להסתרק, להתאפר. איזה בעיה. בעיה. עכשיו בכלל היה שבת, יום טוב, תהיה לך בעיה. אבל תלוי, יש להם בעיה בזה. לאישה, תחשוב, בחורה צעירה, האישה רוצה להסתדר, להסתרק, להתאפר. חג! זה היה שבת, יומיים, יהיה אולי שבועות שלושה ימים, שבת, ראשון, שני. בעיה עכשיו, היא רוצה להסתדר, הוא רוצה להסתדר, הוא רוצה להתאפר, הוא רוצה להתקלח. עכשיו היה, רצו להתקלח. היה חג שבת. ביום שישי, שבת אחר כך, איך אפשר להתקלח? יום טוב, שני, אפשר להתקלח באופנים מסוימים, יש מי שמתירים. הנה חן, אמר רבנו עובדיה, מה הם שחרו מאתמול, אפשר להתקלח ביום טוב שני. אבל יצא שבת יום טוב שני. יצא לך שישי שבת. חם, צריך להתקלח, איך אפשר? בעיה! מים קרים, איפה מים קרים? הוא לא מסוגל. קר מאוד. הוא מרגיש עול. הוא מרגיש שיש לזה בעיה. בסדר, הוא יחיה איתה, אבל יש לו בעיה. ודאי. אז יגידו לך לא להתקלח, הוא מרגיש, איך אפשר? רבותיי, יקרים, והתורה הקדושה לא רוצה חס ושלום שאנחנו נקיים את התורה ואת המצוות כעול, כאיזה דבר שאנחנו סוחבים. התורה רוצה שאדרבה נאמר, ברוך השם שאנחנו יהודים וכך צווינו. אני עושה את זה בשמחה, כי אני יהודי ונבחרתי להיות יהודי. ועוד מעט נראה אז איך עושים את זה. מספרים שהבנות של רוטשילד, אחד מהרוטשילדים, אני חושב יעקב, אחד קראו לו ג'ייקוב, הוא היה יהודי ירא שמיים בפריז. הוא היה מהמעמד הגבוה ביותר במדינה. הרי ידוע שהמדינות באירופה היו מלווים ממנו כספים. הבנק שלו היו לווים כספים. הוא היה מלווה למדינות. לסלול רכבות, מסילות רכבת, כלכל. הוא היה מלווה, הוא היה מה... הבנות שלו, הן היו יהודיות, יראות שמיים, בית של תורה. אבל היה להם חברות, בנות שרים ורוזנים ובנות מלאכים. שבת זה יום שכולם לא היו עובדים, אז זה היה זמן שהיו באות אליהם לדבר איתם. הם היו ידידות שלהם. עכשיו, הם היו יהודיות יראות שמיים. אם הם ילכו לישון בלילה, השיער שלהם מעט הסתבך. הם בבוקר צריכות לפגוש את החברות שלהם. ולא מתאים לבת אצילים, כמו הבת של רוטשילד, שתיראה לא הכי... לפני שבת היא הייתה הולכת לעשות תסרוקות. אומרים שהם לא היו יושנות על מיטה בשבת הבנות האלה. הם היו יושנות על כיסא, כדי לא להרוס לעצמם את התסרוקת. צדיקות, יראות שמיים. לא רצו לבוא למצב שיהיה להם אחר כך ניסיון להסתרק או לא להסתרק. אז בואו נמנע את הניסיון. צדיקות, אשריהם ישראל. ועוד הרבה רבותיי. יהודיים קדושים וטהורים שקימו והחמירו ודקדקו על קלה כבחמורה בשמחה ובטוב לבב. אבל באמת פעמים שהאדם מרגיש שיש לו דברים שמפריעים לו. יש לו דברים שמעכבים אותו והוא לכאורה מרגיש שזה מחסום. איך האדם יעשה כדי שתהיה לו שמחה בזה, רבותיי? בספר פנים יפות הוא מבאר שהכוונה של התורה הוא שמרתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם אני השם. הוא אומר שהתורה כאן לימדה אותנו איך
להגיע לדרגת וחי בהם, בשמחה, בטוב לבב. לא חלילה לעשות את זה כמלומדה, ובוודאי לא לעשות את זה בצער. אומר, כשהאדם מתרגל לקיים מצוות בדקדוק, לא לקיים מצוות, כי ככה למדתי בבית של אבא שלי, ככה אני יודע שעושים, אז אני עושה כמוהם. והוא לא תמיד מבין, והוא לא תמיד יודע עד אחד וכיצד צריך לקיים את המצוות. אומר הרב, בזה האדם לא יגיע לטעם במצווה. בזה האדם לא יגיע לשמחה במצווה. איך האדם יכול להגיע לשמחה במצווה? לשמחה בשמירת שבת, לשמחה בברכת המזון, לשמחה בהנחת תפילין. אומר הרב, הדרך היא שהאדם יקיים את המצווה בדקדוק. קודם הוא צריך ללמוד על העניין. הוא בהתמדה, ולא יזלזל, פעם עושה כך, פעם עושה כך, פעם הוא מקפיד יותר, פעם הוא מקפיד פחות. הוא אומר שבסופו של דבר, כשהאדם מתחיל לקיים מצווה ובדקדוק ההלכה, הקדוש ברוך הוא נותן לו שמחה בעשיית המצווה. הוא מקבל מתנה מן השמיים. זו מתנה שבאה לאדם אחר שהאדם מכין את עצמו לקיום מצווה על ידי לימוד, על ידי דקדוק, על ידי הקפדה. ואת הסוד הזה רש"י כבר כותב לנו בספר שמות, פרשת יתרו בעליית רביעי. ועתה אם שמוע תשמעו בקולי ושמרתם את בריתי, והייתם לי סגולה מכל העמים כי לי כל הארץ. אומר שם רש"י, אם אתה תקבלו עליכם ברגע שיהודי אומר אני רוצה לקבל עליי עול מצוות מכל הלב, אני רוצה לקיים מצווה בשמחה, אני רוצה לקיים מצווה בהשתוקקות. פעם אמרו לרב חיים, אני חושב זה היה רבי חיים מצד, שאלו אותו, איזה יצר הרע יש? אמרו לו איזה עניין על יצר הרע, אמר להם, שלא תחשבו, יש לי יצר הרע גדול מאוד. אמרו לו, כבוד הרב, איזה יצר הרע יש לך? מה יש לך? איזה יצר הרע? מה הם תמיד, איזה יצר הרע יש לי? אני קם בשתיים בבוקר, והיצר הרע אומר לי, תניח עכשיו תפילין. יש לי יצר הרע, אני לא יכול להתאפק. אני לא יכול להתאפק, אני רוצה להניח תפילין, ואני צריך להילחם עם עצמי לא להניח תפילין. אנחנו מסתכלים, מה זה הדבר הזה בכלל? הנה עכשיו היה השבוע הימים שלא הנחנו תפילין. יש כאלה שלא ישנו כל מוצאי שבת. לא ישנו. למה? עוד פעם נניח תפילין בעזרת השם בבוקר. השתוקקות. איך זוכים להגיע לכזה דבר? איך זוכים להגיע להתלהבות, לרצון, להשתוקקות, לקיים מצווה? פעם מישהו סיפר שהוא הלך בירושלים, הוא נכנס לאיזושהי מסעדה, הוא רואה את הרב שמשון תמיד פינקוס עליו השלום יושב במסעדה, מלא מטעמים ומעדנים בכל המסעדה, הרב יושב עם בקבוק מים ולחמניה. ריקה, יבשה. אז הוא אומר לו, כבוד הרב, למה לחמניה יבשה? תקנה משהו, תשים משהו בפנים, שיהיה טעים. הוא אומר לו, אני אסביר לך למה נכנסתי למסעדה. אני, יש לי צוואה מאמא שלי, ככה הוא אומר, כל יום לברך ברכת המזון. אז אני לא באתי כי אני רוצה באמת לאכול. אני פשוט רוצה לברך ברכת המזון. אין דרך לברך אם לא אוכלים, אז אני בא אוכל לחמניה, אני לא צריך לאכול. הוא יש לו השתוקקות לברך ברכת המזון. היום בני אדם, תגיד לי, זה מזונות או המוציא? עזוב שהוא אוכל איזה 2 קילו מזה. עכשיו בכל מקרה הוא צריך לברך על זה ברכת המזון, לכל הדעות. תגיד לי, הפיצה הזאת היא מזונות או המוציא? אמרו לו, מזונות, אכל 4 סלייס, ועוד רוצה להגיד שהוא פטור מברכת המוציא. לא מבעיה שהוא בכלל טועה מלכתחילה שצריך להיות ברכת המוציא. אבל אפילו אם יומס למזונות, אחרי שאכלת כל כך הרבה, ודאי שאתה קבעת סעודה, 216-218 גרם אכלת בוודאי. אתם, לא, לא, הוא נרתע מלברך ברכת המזון. פחד. למה? ברכת המזון זה מצווה דאורייתא. תשמח, תשתוקק, תרצה. ולא זו בלבד, יש חינוך, וזה המשנה ברורה להלכה. כותבים את זה בסדר, או כותבים את זה בסדר. אדם שמברך ברכת המזון בשמחה, לא יחסרו לו מזונותיו כל ימי חייו.
במקום תרוץ, תעבוד 10 שעות, תשב 5 דקות ואלך בבוקר בקעת המדון בכוונה, תחסוך לעצמך 5 שעות עבודה. לא שווה? ברכת המזון, אבל בשמחה. בשמחה. אתה יושב לברך, תתמהר, אה, בורא עולם משתה, ברוך אתה, עזן אותנו ואת העולם כולו בטובו, בחן, בחסד, ברווח, ברחמים רבים, אה, בורא עולם. כמה טוב. תברך אותו בשמחה. תמיד לא חסר לנו, ואל יחסר לנו מזון, תמיד לעולם ועד. תברך בשמחה, לא יחסר לך לעולם ועד. תודה לבורא עולם. איך האדם יגיע לזה, רבותיי? אם האדם לא ילמד את ההלכות של ברכת המזון, ויקרא על ברכת המזון, וישתדל להבין יותר מה שהוא עושה, הוא לעולם לא יתחבר לזה. בשבילו זה הפרעה, זה מחסור, הוא סיים לאכול, רוצה להתגלגל למיטה, רוצה להתגלגל לספה, רוצה להתגלגל למכונית, לא יודע לאן הוא רוצה להתגלגל, העיקר להתגלגל. אבל מה יכול לעשות? יש הלכה, אסור ללכת בלי לברך. טוב, תביא איזה ברכון, יאללה. הוא מברך, הוא מכוון את התנועה, והוא מנקה את השולחן, ועוד הרבה דברים הוא עושה. זה לא בחי בהם. זה מצווה שאתה עושה, צריך להתפטר. איך מישהו אמר? יש לו חובות לבורא עולם, הוא צריך לשלם אותם כל יום. יש לו חוב להתפלל, יש לו חוב לברך ברכת המזון, יש לו חוב להניח תפילין. אתם יודעים, כשמשלמים חובות, נסים לעשות את זה כמה שפחות. אפשר לצמצם, תצמצם, למה לא? כמה שפחות, יותר טוב, לא? אף אחד לא בא לשלם חובות ומוסיף. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, התורה הקדושה שלנו היא לא הפרעה, היא לא חוב. היא זכות, היא חיות, היא הזדמנות. ולא רק רבותיי היקרים בדרך קיום המצוות, אלא בן אדם צריך לדעת שכאשר האדם רץ ומשתדל בקיום מצווה, הרי הוא קונה בעצמו מעלה של קדושה וטהרה. ובאותו הרגע, נפש החיים בפרק א' בשער ז' אין לי את הלשון לפניו, אבל הוא כותב שם מה קורה לו לאדם. איך המצווה, ברגע שאדם רק חושב לעשות מצווה, עולה בדעתו אני רוצה לקיים מצווה, ויש לו שמחה והתלהבות. באותו רגע מהעולמות העליונים יורד על האדם הזה אור עליון. יורד עליו קדושה. רק מהרצון לקיים את המצווה בשמחה. והאור הזה מקדש את האדם, וזה מה שנותן לאדם חשק לקיים עוד פעם מצווה בשמחה. והאור שיורד בפעם השנייה הוא גדול יותר, אז יש לו עוד פעם חשק, ואז הוא בתוך בועה של קדושה וטהרה ומצוות בשמחה ובטוב לבב. איך הכל מתחיל אבל? מהמצווה שהוא רוצה לקיים בחשק ובשמחה מוריד עליו שפע רוחני, אור עליון שמתקיף אותו. אומר הזה רבי רפאל קץ מהמבורג, ספר מרפא לשון, הוא אומר שם, כתוב במשנה, אברץ למצווה קלה ובורח מן העבירה. שואל הרב, מה קודם כל צריך לעשות? לברוח מהעבירה, ואז לרוץ למצווה. הכלל הוא, סור מרע, ועשה טוב. אז למה המשנה כותבת, בן עזאי אומר, אברץ למצווה קלה ובורח מן העבירה. הפוך, בורח ואז רץ. אומר הרב, שהתנא רצה ללמד אותנו, כשבן אדם רואה שבא עליו יצר הרע ורוצה לפתות אותו למעשה עבירה, עבירה גדולה, איך הוא יברח ממנה? אומר הרב שילך אותו אדם ויעשה מצווה קלה. משהו קטן, מצווה קטנה אפילו. ואז מה יקרה? ברגע שאתה עושה מצווה קטנה, הרי יורד עליך מלמעלה אור קדוש. ברגע שתקבל את האור הקדוש הזה, אתה תברח מן העבירה. בעצם התנא בא ללמד אותך איך לברוח מעבירות על ידי שתשתדל לקיים מצוות. אפילו קטנות. כי אפילו מצווה קטנה תביא עליך אור עליון שיגרום לך לברוח מן העבירה. אומר על זה הגאון מווילנה במשלי, כל דבר שאדם עושה במצוות, נותנים לו, במצוות חלילה גם להפך, נראה עוד רגע, נותנים לו ממרום רוח, והרוח הזאת היא זאת שדוחפת אותו לקיים עוד מצווה. זה בחינת מצווה גוררת מצווה. זה סוד מצווה גוררת מצווה. מה הסוד?
כשאתה עושה מצווה, אתה מקדש את עצמך, ויש לך מלאכים שנוצרו מכוח המצווה, וזה מה שדוחף אותך לקיים עוד מצווה, וחלילה להפך. אומר לנו הרב, ולכן אנחנו יודעים, מה המצווה הכי גדולה מכל המצוות? תלמוד תורה כנגד כולם. לכן אומר הרב שתדע גם, ביטול תורה, דברים בטלים, זה העבירה הכי חמורה מכולם. אומר הרב, לכן, העבירה שיש עליה הכי הרבה, הכי הרבה עבודה מצד היצר הרע ופיתוי, זה להתבטל. להתבטל, לדבר דברים בטלים, לא לבוא ללמוד תורה, יש לו זמן, יש לו הרבה זמן במשך היום. בן אדם יבדוק את עצמו, יראה שיש לו הרבה זמן. אבל יש לו יצר הרע, לא, אתה לא צריך ללכת, לא נורא, תלך פעם, שבוע, זה מספיק. למה? אומר הרב, כי היצר הרע יודע, המצווה הזאת יש לה כל כך אור גדול, שאם האדם יבוא ויקבע עצמו ללימוד התורה, זה ישנה לו את כל החיים אם הוא יתחיל להתמיד בזה באופן קבוע. אז הוא לא ניתן לו לעשות את זה. כי כל דבר תלוי אחד בשני. אם אתה עושה מצווה גדולה, יורד עליך אור גדול, וזה דוחף אותך לעשות הלאה. מנגד בעבירה יורד עליו חס ושלום להפך, וכן על זה הדרך. רבותיי יקרים, אבל זה לא זה בלבד. שכאשר האדם מקיים מצווה, הוא מקדש את עבריו, הוא מעלה את נשמתו, ואז הוא זוכה לקיים מצווה ולשמור וללמוד תורה עוד יותר, וביתר שאת וביתר התרגשות. יש יותר מזה, רבותיי היקרים. האדם קובע בעצמו, רבותיי היקרים, איך הקדוש ברוך הוא יסתכל עליו. אתה מניח תפילין בבוקר, השם מרוצה מהתפילין האלה? אישה מכינה לשבת, מבשלת, עכשיו מוצאי פסח, יש מנהג טוב שאומרים טוב, סגולה לפרנסה, להכין לשבת חלה בצורת מפתח. שמעתם על זה בוודאי? לא? כן. עושים חלה בצורת מפתח, גם שמים בפנים מפתח של הבית. שמים מפתח? בתוך, עושים חלה בצורת מפתח, עם מפתח אמיתי בפנים, סגולה. זה כל הנשים עושות בשמחה. למה לא? כמה שיותר, ויש לך תמונות היום, וכל אחד מצלמת. למה לא אשריהם ישראל, נשים צדקניות? עכשיו האישה מבשלת לכבוד שבת, מכינה. אני רוצה לדעת, אלוקים מרוצה ממה שאני עושה. אתה מרצה לבית כנסת בבוקר, השם באמת שמח במה שאני עושה. כיף לו בזה? איך אני ידע אם השם שמח במה שאני עושה? איך אדם יכול לדעת אם השם שמח בתורה שלו ובמצוות שלו? הוא שמח בעצמו. יפה מאוד. אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'ו, בקדושת לוי, אם האדם רוצה לדעת האם מעשיו הטובים שהוא עושה, הם עושים תענוג לבורא עולם, המבחן לזה זה לראות האם הוא, כשהוא מקיים את המצוות, יש לו תענוג מזה. אתה שמח במה שאתה עושה? אישה שמכינה לשבת, או איזה אחד הרעת לה בכנסת בשבת, הגבר הולך לעשות קניות, והוא כל הזמן רוטה. מה נתת לי איזה רשימה כאורך הגלות? למה? מה? תסדרי לי את הרשימה כמו שצריך. מה את עושה לי? באמת? הוא אומר לך, תדע לך בורא העולם, הוא אומר לך, תעשה לי טובה. מה אתה צריך לעשות את זה? למה אתה עושה לי את זה? אתה עושה לי מצווה שאתה עושה לי קניות לשבת, אומר בורא עולם? לא מעוניין. אתה מתלונן. אתה לא שמח. אין לך שמחה? גם אני לא שמח, אומר בורא עולם. האישה בשלט, שמחה. תודה רבה, בורא עולם, זיכית אותי. עייפה, מותר, אבל אני עושה לכבוד שבת קודם. אומר בורא עולם, אני שמח וטוב לי. אומר הבעל שם טוב הקדוש, זה מה שכתוב במשנה. דמה למעלה ממך. אתה רוצה לדעת מה למעלה? איך אני אדע? ממך. אתה עצמך תדע לפי מעשיך מה למעלה. איך מלמעלה מסתכלים עליך? איך מלמעלה מתייחסים למצוות שלך? איך מלמעלה מסתכלים לתורה שלך? איך מתייחסים לתפילה שלך? אם התפילה שלך זה בתענוג, זה בהשתוקקות, אבא אני רוצה להתפלל. חכה לתפילה, הוא מגיע לקטע בתפילה, הוא מתרפס, הוא מתנפל לפני הבורא ברוך הוא, מתפלל אליו מכל הלב, אומר בורא, זה אני אוהב, ואתה תדע שהשם אוהב אותך כי אתה אוהב את מה שאתה עושה. אבל אם אתה עושה תפילה והחזן עוד לא מסכן, איך עוד חצי דקה, נו, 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 תורח ציבור, מסכן. תדע לך בורא עולם, אמר לך, אתה סתם בא.
בסדר, אז עוד רבע דקה לפה, עוד חצי דקה לשם, לא אמרתי עכשיו, יאי, 5 דקות, הוא חזן, צריך להיות אחראי, כן? אבל קצת, בן אדם אוהב, לא קרה כלום. אז עשו עוד איזה פיוט בתפילה בשבת, היה עבור ביקורת. אדוני, אתה לא יכול להיות אותה חזן. מה קרה? אז הוא שר לאל ברוך. אדם צריך להיות שמח. תורה, תפילה, מצוות בשמחה, מראים ומוכיחים על שמחת הבורא בקיום המצווה שאתה מקיים. רבותיי היקרים, ויותר מכך, התחלנו ואמרנו שהקדוש ברוך הוא רוצה קיום מצוות בשמחה, כי כשאדם מקיים שלא בשמחה, זה מראה שהוא בעצמו לא מחובר למצוות. זה בשבילו המצווה זה רק הפרעה, זה איזה מחסום, איזושהי חוב, איזשהו חוב שצריך לשלם ולפרז, האדם סובל מזה באמת. קיום המצווה והשמירת התורה זה מאוד מציק לו, אבל הוא עושה את זה ככה הוא נולד. ככה יש הרבה בעוונות הרבים. אבל לא זו בלבד, אמרנו, אלא גם כשאדם רוצה לדעת אם השם מרוצה במצוות שלו, הרי הוא חייב לעשות אותה בשמחה, ובזה הוא מראה שיש שמחה לבורא עולם במה שהוא עושה. אבל יש עוד יותר, רבותיי היקרים. אנחנו גם מקיימים מצוות. אנחנו שומרים שבת, אנחנו לומדים תורה, מתכוננים לשבת, מבשלים לשבת, מבשלות לשבת, תורחות, יגעות, מנקות, מכשירות את הבית, עושות! רבותיי, המעשים האלה שווים? מה אנחנו? שווה? שווה כמה שווה? כמה שווה? כמה שווה התפילה? כמה שווה התורה? כמה שווה ההכנות לשבת? אין פרייסס, אתה אומר, נכון? בעיקרון ככה אנחנו אומרים, המשנה אומרת במסכת אבות פרק ב' רבי אומר שאין, היא אתה יודע שכרן של מצוות, נכון? אבל יש לי קושייה, לא שלי, שאלה ששואלים. המשנה אומרת, הווה זהיר במצווה קלה כבחמורה. לא יודע מי אמרת את המשנה הזאת. רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, היה קודש הקודשים, בודדים זכו לתואר קדוש. רבנו הקדוש, הוא היה בא אחרי שהוא נפטר, הוא היה בא כל יום שישי עושה לאשתו קידוש. מסכנה היא פחדה. מאיפה הוא בא? עשו לו לוויה, קברו אותו, עשו שבעה. הוא בא לה בשבת, היא הכינה את השולחן, עשתה סלטים, הכוס הייתה מונחת, אני לא יודעת. פתאום הוא בא. אני רוצה לעשות לך קידוש. היא פחדה. אומרת שם הגמרא, המסכנה, היא הלכה לספר לשכנות שלה, שבעלה חוזר. אומרת להם, אני לא מבינה מה קורה פה. קברו אותו. אבל הוא בא. אבל הוא בא. אומרת הגמרא, מרגע שהיא סיפרה לשכנות, הוא הפסיק לבוא. למה? מה הבעיה? תספר. אומרת הגמרא, אמר רבנו הקדוש, אם אני אבוא, יגידו, איך זה שהוא יכול לבוא, ורבנים אחרים לא יכולים לבוא? סימן שהוא יותר גדול מהם, כי הוא יש לו רשות, והם אין להם רשות. זה המתקבל בקלונו של חברו. אם אני אקבל כבוד על חשבון החברים שלי, אני לא בא יותר. מפסיק לבוא. רבנו הקדוש. אומר רבנו הקדוש, הווה זהיר במצווה קלה כבחמורה. אתה צריך מאוד להיזהר, לא לזלזל. המצווה הזאת אני רוצה, המצווה הזאת אני לא עושה. למה? אומר רבנו הקדוש, שאלה אתה יודע מתן שחרן של מצוות. אתה לא יודע מה זה מצווה קלה, מה זה מצווה חמורה. ורבותינו אומרים שלכן מורה העולם כתב בתורה שתי מצוות עם שכר, שילוח הקן וכיבוד אב ואם. שילוח הקן זה מצווה קלה ביותר לקיים. אתה עובר ברחוב, רואה קן, שולח את האמא, מרים את הביצים, החזיר, זהו, קיימת את המצווה. לא עולה כסף. אין הרבה מאמץ. זמן קצר. מצווה קלה. לעומת זאת אומרת הגמרא, מצוות כיבוד הורים זה נקרא מצווה חמורה שבחמורות. זה מצווה שלא נגמרת, כל זמן שאתה חי. זה לא קשור רק עם ההורים חיים. ההורים יכולים לחיות עד 120, א' כל זה קיום המצווה, וגם אחרי 120 עדיין יש מצוות כיבוד הורים. עד שהאדם מת הוא חייב לכבד את ההורים שלו.
כיבוד הורים זה מצווה שנשארת עם האדם מיום שהוא נולד ועומד על דעתו ומחויב בקיום המצווה מגיל 13 עד ה-120 שלו, לא של ההורים שלו. ההורים שלו חייב לכבד אותה בכבוד הראוי להם בחייהם ובמותם. יש כיבוד הורים של חיים, יש כיבוד הורים של אחרי פטירה. זה מצווה חמורה שבחמורות. אביי היה אומר אשרי מי שלא ראה את ההורים שלו, לפחות הוא לא נכשל. כי מי שחי עם ההורים שלו בטוח נכשל בכיבוד הורים. שמצילה. ובשתי המצוות האלה, השכר הוא אותו שכר. כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. שלח תשלח את האם ואת הבנים ייקח לך, למען ייטב לך, וארכת ימים. אומרת הגמרא, נו עכשיו אתה מבין שזה לא הולך איך שאתה מבין? הנה מצווה שקל מאוד לקיים אותה, והנה מצווה שכמעט אי אפשר לקיים אותה. קשה מאוד. והשכר אותו שכר, סימן שאתה לא מבין מה קל ומה חמור, כי אם באמת מצוות שלו, באמת מצוות שלו, כזה קל, אז איך השכר שלה כמו מצוות כיבוד הורים? כנראה שזה עובד אחרת בעולמות העליונים. אנחנו לא יודעים להעריך את המצוות בדרך שאנחנו תופסים בשכלנו הדת. לכן אומר רבנו הקדוש, וזה יהיו במצווה קלה כבחמורה, שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. עד כאן ברור רבותה החלק הזה של המשנה? בוא נראה מה המשך. אומר רבנו הקדוש, ומחשב הפסד מצווה כנגד שכרה, ושכר עבירה כנגד הפסדה. עוד פעם. ומחשב הפסד מצווה כנגד, איזה שכר? אבל אין לנו שכר, אנחנו לא יודעים מה השכר. אמרת לפני רגע אחד, שאנחנו לא יודעים שכרן של מצוות. אז איך אני אחשב הפסד מצווה כנגד שכרה? איך אני אבוא ויעשה חשבון? הרי אני לא יודע מה זה שכר של מצוות. ככה אמרת לי לפני רגע, כך שואל בעל ההפלאה בהקדמתו לחידושיו על השעס. רבותיי היקרים, התשובה, אומר רבנו החפץ חיים, שאת השכר של התורה שלנו ושל קיום המצוות שלנו אנחנו קובעים לעצמנו כמה מצווה שווה בשבילנו, כמה תורה שווה בשבילנו, כמה מעשה טוב אנחנו מייחסים לו חשיבות ומעלה. איך אנחנו מעריכים? מה אתה מוכן לוותר על, בשביל מה אתה מוכן לוותר על מצווה? בשביל מה אתה מוכן לוותר על תורה? בשביל מה אתה מוכן לוותר על שיעור תורה? בשביל מה אתה מוכן לוותר על תפילה במניין? אדם מוותר על תפילה במניין למה? יש לו כרטיס טיסה זול ב-$100. עוד $100 הוא יכול לתפוס טיסה, אבל קצת יותר יקר, אבל יהיה לו תפילה. הוא יכול להתפלל ואז לנסוע לשדה תעופה. או $200, או $250, או $300. פחות $300, יש לו טיסה, אבל את התפילה הוא כבר לא יתפלל במניין. מה הוא מעריך את התפילה שלו? כן, ודאי שיש בזה אחרי הכל, אי אפשר אין סוף, כן? אבל מדברים במקרה שזה בגדר האפשר, זה לא מטריח אותו יותר מדי, זה לא משנה לו את כל סדר היום, זה רק עוד כמה מאות דולרים, והבן אדם מוכן לוותר על תפילה בשביל אותה מאות דולרים. אומר החפץ חיים, אתה הערכת באותו רגע את המצווה שלך. בשבילך זה מה שזה שווה. אדם בשביל שמירת העיניים מוכן להשקיע, לא ללכת למקום פלוני, לא להיכנס למקום אלמוני. הוא יקנה יותר יקר בחנות במקום ששם אין בעיה של שמירת העיניים. אומרים לו, לא, שם יש מבצע $50 פחות. או אני הולך לשם, אבל שם יש בעיה של שמירת העיניים. מה זה שווה בשבילך מצווה? שמירת העיניים שלך שווה $50. הוא מוכן לוותר. אמרנו פעם שהרב גלינסקי הגיע לתל אביב, עשה שם איזה עניין, סיים, חיפש מנחה, נכנס לבית כנסת, ראה שם יושבים 8 אנשים. אמר, יופי, ברוך השם 8, אני 9, יבוא 10, יש קבלה מה השם טוב, הריב, איפה שיש 9, יבוא המניין, יבוא 10, ככה בא השם טוב אומר. אומר להם, נו, מתי בדרך כלל אתם עושים? אומרים לו, כבודו, אל תתלה על זה. אל תבנה, מה אל תבנה? אז אתם לא מתפללים במניין? אומרים לו, 80% מהזמן לא. למה? אבל פה מלא סוחרים.
סוחרים, ראיתי אותם חופשי כיפות, מוכרים. אומרים לו, אי אפשר להוציא אותם מהביזנס באמצע היום. זה מנחה עכשיו, זה אמצע היום, אי אפשר להביא אותם. אז הוא אומר להם, אתם אומרים שלא... הוא לא, כבוד הרב, תשמע, לך תנסה להביא, כי לבד זה לא יקרה. חצת הגליש היה מקולת ממות. נכנס בעל מקולת, חובש כיפה. אמר לו, תעשה לי טוב, אני צריך עשירי, למה זה... השכרה, צריך להגיד קדיש. תשמע, זה אמצע, הוא לא צריך להגיד קדיש, מה, אתה לא? אמר לו, חייב קדיש, אני אבוא לעזור. סגר את החנות לרבע שעה, נכנס לבית כנסת, מחפשים חזר עליי איזה אחד. הוא אמר, רגע, אבל לא אמר שיש לו השכרה. איך זה שהוא לא עולה חזר? הוא גם שם לב שהוא גם לא אמר קדיש. נגמרה התפילה, הוא בא לרב ואומר לו, סידרת אותי. אמרת לי השכרה, ואלה הייתה לך השכרה. הוא אומר לה, רגע, רגע, מחילה, אני מצטער, אל תאשים אותי ואני לא רוצה לגזול אותך. מה היית מוכר ברבע שעה, 20 דקות האלה? חצי שעה, מה היית מוכר? 4 לבן, 3 לחם, 3 סוכר, 2 קמח, מה היית מוכר? 50 שקל, מכסה את האור, את מה שהיית מרוויח? ככה 50 שקל תהיה, אל תקפיד עליהם. אומר לו, נראה לך כבוד הרב, מה אני עכשיו, אם כוח אתה מנחה ב50 שקל? אומר לו, תשמע, אני לא רוצה לגנוב אותך, אל תקפיד עליה, קח 100 שקל. כבוד הרב, אני לא מוכר, מה נראה לך, אני עושה ביזנס על תפילה? אומר לו הרב, קח 200. אומר לו הרב, לא הבנתם, אני לא מוכר את המצווה. אומר לו, אתה עשית ובצ'ר גם לערבית. טוב, בינתיים, בין מנחה לערבית, אמר הרב, אני אגיד דבר תורה. נעמד הרב, התחיל לדבר על זה. אמר הרב, תדעו לכם, שמצוות בני אדם קובעים בעצמם את ערכם. ככה רב בן חיים עליו השלום אמר. נביא לכם דוגמה. תגידו לי אתם, שאל הרב שח, יש דין בתורה בפרשת משפטים שאם בן אדם גונב פרה, משלם פי 5 אם הוא שחט אותה. גנב פרה ושחט אותה ותפסו אותו, משלם פי 5, צריך להחזיר 5 פרות. אם גנב כבשה ושחט אותה, צריך לשלם 4 כבשים. מה ההבדל? אומרת הגמרא, כי כשהוא גנב כבשה הוא התבייש. הרי כשהוא גונב הוא מושך אותה כמו בעל הבית, גורר אותה, והיא אחריו. אבל כבשה הוא היה צריך לסחוב אותה על הכתפיים. הוא התבייש. השאל הרב שלך קודם כל שאלה, פעם שמעתם שהשופט, ברגע שהוא שופט איזה גנב, על שוט שהוא ביצע, הוא יכניס שיקול דעת בפסק הדין שהגנב הזה ברגע שהוא רצה לצאת מהבנק שהוא שדד, היה שם איזה דלי שספונג'ה שהמנקה נקטעה, והוא התגלגל על זה, החליק וכולו התלכלף. האם הכניסו את זה כשיקול דעת לצמצם לו את העונש? מה פתאום? מה אכפת? גנב! התבייש או לא התבייש? זה בעלה שלו! צריך להוריד לו, בגלל שהגנב התבייש, אני צריך להוריד לו מהגזרתי? שאל הרב, אז איך זה יכול להיות שהתורה כאן מורידה? מה פתאום התורה? הוא גנב, גנב, שלם, מה אכפת? התביישת, לא התביישת. אומר הרב, זה נכון, כל זמן שהשופט זה לא האבא. כשהאבא הוא השופט, הוא מכניס גם את הבושה של הבן בשיקול בגזר הדין. בסדר? וכיוון שבורא עולם הוא השופט שלנו, אז הוא אמר, אז רגע, אז אני לא מבין. בושה של יהודי שעבר כבשה אחת, זה הכל? לבייש יהודי לכבשה אחת $400 או 400 שקל? זה המחיר של בושה של יהודי? יש מחירון, הרי המשנה קודם עשר בבקרה, יש מחירון. מי מבייש ומי מתבייש. זה לא אותו דבר, כל אחד ואחד, תלוי מי בייש אותך ותלוי את מי באישו. אומר הרב, הכל אמת, אבל הגנב הזה היה מוכן להתבזות בשביל מה? בשביל כבשה. אז הוא העריך בעצמו את הבושה שלו בכבשה. אז זה מה שזה שווה, הבושה שלו. הוא קבע את זה. כי הוא היה מוכן להתבייש בשביל כבשה. אומר הרב, אתה קובע את הכל. אתה קובע את הערך העצמי שלך. אתה קובע את הכבוד העצמי שלך. אתה קובע את הערך של המצוות שלך. כמה אדם צריך להיזהר? ובמה נקבעת מצווה? הערכה של מצווה, מידת השמחה של האדם בקיום המצווה. כמה שבן אדם יותר שמח, ככה בן אדם מעלה את ערך המצווה והמניה שלו יותר גבוה.
אבל כשבאדם מקיים מצווה והיא לא בשמחה, הוא לא יודע מה יהיה המצווה הזאת, איך היא תיראה בעולם הבא. למה? שם יגידו לנו, איך התייחסנו למצווה, איך התנהגנו אליה, איך הערכנו אותה. אתם יודעים את המעשים, האדמו"ר מאפטא, הגיע אליו אחד החסידים שלו, אבל אשתו אמרה לו לחסיד הזה, תשמע, ברוך השם עד היום למדת, אף אחד לא הפריע לך, אתה מתמיד ושוקע בתורה, אבל הגיע הזמן, הבנות צריכות להתחתן, לא ישבו הביתה של אבינו שערות ראשן, אתה צריך לדאוג להם לשידוך. בסדר, נדאג לשידוך, אבל צריך להביא נדוניה, מה אתה יכול להציע? אמר לה, את יודעת, אין. אמרה לו, אני מבינה, תלך לרב שלך, תדבר איתו, והשם יעזור. הרב שלו זה היה אדמו"ר מאפטא, הוא הגיע אליו, אומר לו, רב, זה וזה הסיפור, מה אני צריך לעשות? אומר לו, הרב, האדמו"ר מאפטא, תגיד לי, יש לך כסף? אומר לו, יש לי רובל אחד. זה מה יש לי, רובל אחד. אומר לו, מצוין. תלך לשוק, והעסקה הראשונה שאתה תמצא, תקנה. ככה הוא אומר לו, בסדר. הוא הלך לשוק, מסתובב, מה יקנה ברובל? אין לו מה לקנות ברובל, מסתובב כל היום. סוף היום, החליט שהוא צריך לנוח, אבל אין לו כסף אפילו לקחת בית מלון. אמר, הוא ייכנס, יושב בלובי, שזה בית מלון. הייתה שם איזה אכסניה, נכנס בלובי, הוא רואה שם סוחרים, יושבים, מדברים, צוחקים, צועקים. הוא נכנס ביניהם, שואל אותם, על מה אתם מדברים? מה אתם צוחקים? מתברר שהם סוחרים ביהלומים, והם ביניהם. אומר להם, אפשר לראות? מראים לו איזה יעלום, אומר, כמה זה עולה? איזה אחד הסוחרים צריכים לצחוק, ראה אותו, אמר, למה יש לך כמה לקנות את זה? יש לך כזה בשביל לקנות היעלום הזה? על מה אתה מדבר? מה אתה מתעניין? אומר לו, יש לי, אומר לו, כמה? אומר לו, רובל! הוא התחיל לצחוק, וכולם אחרה, הוא רוצה לקנות יעלום של 100,000 רובל ברובל. בסדר. תוך כדי הצחוק, אומר לו, הסוחר הראשי שם, אומר, אתה יודע מה? יש לי משהו למכור לך. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה למכור לי? ברובל, אומר לו, את העולם הבא שלי. בהתחלה הוא אמר, מה אני הולך לקנות פה? מה זה לקנות עולם הבא? זה לא דבר שאפשר. אבל אחר כך הוא נזכר, הרבי אמר, עסקה ראשונה, תיקח. זה העסקה הראשונה. לקח אותה, עשה חוזה, הביא עדים, חתם. אמר לו, זה עסקה אמיתית. הביא לו רובל, קיבל שטר, חזר לביתו. בדרך הוא התחיל להתחרט, אמר, איזה שטות עשיתי. הייתה לי ברכה של הרב, מה שאני אקנה אני אצליח, מה קניתי? עולם הבא, מה אני אעשה עם זה עכשיו? אפשר למכור את זה, אפשר לקנות, מה אני אעשה עם זה בכלל? קנה כבר קנה, חזר הביתה, אפילו לא דיבר עם אשתו מסכן מרוב צער. אשתו אמר מסכן עייף, נעזוב אותו. קם, אמרה לו, נו, מה הבאת? מה עשית? סיפר לה את הסיפור, ואמר לה מה הוא קנה, והיא אמרה לו, מה עשית? הפסדת את כל הברכה, איזה שטות, עד שקיבלת. אמר לה, אל תוסיפי לי, אל תוסיפי לי, כל ככה קשה לי. בינתיים הוא חוזר הביתה הסוחר, אשתו מכינה לו אוכל, הוא יושב, באמצע הרוחו מתחיל להתגלגל. צוחק, אומרת אשתו, מה קרה? לא, זה משהו נזכרתי ממה שהיה ביריד. תספרי לי, תספר לי, אומרת לו. הוא מספר לה, היא אומרת לו, מה? בחרת לא את העולם הבא שלך? לא רוצה לחיות איתך יותר. אני לא נשואה לגוי, אני התחתנתי עם יהודי, אם אין לך עולם הבא, אתה כמו גוי. אומר, לא, זה היה בדיחה. אומרת לו, בדיחה? אמרת, עשית חוזה, הבאת עדים, איזה בדיחה? אומרת לו, אני לא מעניין אותי שום דבר. אם אתה לא מביא לך ומביא את העולם הבא בחזרה, אני לא רוצה להתחתן איתך. הוא הבין שהוא הסתבך. חזר עד שמצא אותו, עד ש... אומר לו, תעשה טובה, שלום בית, תחזיר לי את החוזה, קח את הדרובל שלך. אומר לו, מה פתאום? אומר לו, קח 10. אומר לו, לא רוצה. קח 100. אומר לו, לא, אני לא מוכר. קניתי. אומר לו, אז כמה אתה רוצה? אומר לו, תשמע, יש לי פה 3 בנות לחתן. צדר לי אותם עם דירה לכל אחת, ואני משחרר לך את החוזה. מה תגיד, השתגעת? מחרת לי את זה, מחרת לך את זה ברובל, אתה עכשיו רוצה לנצל אותי? לא רוצה, לא קונה, לא צריך. חוזר הביתה, אומרת לו, השתנו. מה עם החוזה? אמר לה, מה? רציני, אמר לי, רוצה 3 דירות לחתן את הבנות. אמרה לו, לא מעניין אותי, אתה צריך להביא את החוזה. לא הבאת את החוזה, אל תבוא הביתה, יעלה לך יותר מ3 דירות, תעשה מה שאתה מבין. הבין שהוא הסתבך ואין לו ברירה, להפסיד את אשתו הוא לא רצה ולא חצי מכל מה שיש לו. אמר, אין מה לעשות, הלך אליו, אמר לו, טוב, תתחייב, אני משלם. אבל אשתו הייתה אישה פקחית,
היא אמרה, אני לא מאמינה כבר, אם באמת יש לו עולם הבא או אין לו עולם הבא. ככה בן אדם שמזלזל בעולם הבא שלו, מוכר אותו בשביל רובל. אולי אין לו כלום, אולי כבר באמת סיבה טובה להתפטר ממנו ונגמר הסיפור. בוא נלך לרב. הולכים לאגור מאפטר, אומרת לו אשתו של אותו אשר, תגיד לי, רבי, העולם הבא של בעלי באמת שווה משהו? ככה הוא מזלזל בו. בשביל רובל מוכר עולם הבא, זה בן אדם שאפשר להגיד שיש לו עולם הבא. אמר לה, גברת, אני אגיד לך את האמת. בהתחלה, כשהוא בא והיה מוכן למכור את העולם הבא בשביל רובל, העולם הבא שלו לא היה שווה גם רובל. כי זה מה שהוא העריך. אבל היום, שהוא מוכן לשלם כל כך הרבה, באמת, אפילו יותר, זה מה שהוא צריך, זה מה שהוא ביקש, כבר אין לו מחיר לעולם הבא שלו. אמר להם את זה הרב גלינסקי בדרשה. אמר להם, עד לפני כמה דקות, התפילת מנחה של היהודי הזה שממול, הייתה שווה פחות מ-50 שקל. כי הוא מוכן בשביל 50 שקל לבטל תפילה. היום, כבר אין המחיר, כי אני הגעתי איתו ל-200, והוא עדיין לא התפשר, מי יודע לאיפה הייתי מגיע איתו. זה המחיר של התפילה שלו. אתה קורא את התפילה. איך? על פי מידת השמחה. זה מה שהתורה אומרת לנו, רבותיי היקרים. אלה המצוות והחוקים שאתה, אשר יעשה אותם האדם, וחי בהם. אתה האדם מחיה את המצווה שלך. אתה מחיה את, את התורה שלך. כמה היא תהיה שווה? אומר על זה בעל ההפלאה, שאלנו שאלה, המשנה מתחילה ואומרת שאין שכר למצוות, שהיא אתה יודע שכר עד שמצוות, נכון? ואחר כך המשנה אומרת, והווה מחשב שכר מצווה, הפסד מצווה, כנגד שכרה, שכר עבירה, כנגד הפסד, רגע, אבל אמרת אין, אומר בעל ההפלאה, הכוונה, אתה, האדם בעצמו, יכול להעריך את המצוות לפי הצורה שהוא נותן להם הערכה. זה מה שהמשנה אומרת. והווה מחשב, הפסד מצווה כנגד שכרה לפי איך שאתה מעריך אותה. שכר עבירה כנגד הפסדה לפי איך שאתה מעריך אותה. זה מה שהתורה הקדושה אומרת לנו, רבותיי. האדם יכול לקבוע לעצמו שכר עצום בכל פעולה ומעשה שהוא עושה. ומנגד הוא יכול להקטין את שכרה של מצווה ופעולה שהוא עושה. למה? כי הוא לא מתנהג אל המצווה בצורה הנכונה, בכבוד היעוד, בשמחה השלמה. ולמה זה, רבותיי היקרים? כי האדם בעצמו לא יודע מה הוא מחזיק ביד. זה מה שהתחלנו ואמרנו היום. אם אדם לא לומד על מצווה, אם אדם לא מכין את עצמו בשינוי, בדקדוק ההלכה, הוא לא ידע מה הוא מקיים. כשהוא יקיים מצווה, הוא לא מבין מה הוא עושה. איך הוא ישמח במה שהוא עושה? רבותיי היקרים, נענה למה שהתחלנו את השיעור. למה אנחנו קודם כל מברכים וערבנה, מבקשים מבורא העולם, תן לנו ערבות בתורה, מתיקות בתורה, ובסוף אנחנו אומרים בורא העולם, ברוך אתה השם אשר בחר בנו, תודה רבה שבחרת בנו ונתן לנו תורה. זה כמו אותו נכד שאבא סבא הביא לו מיליון דולר, הוא קודם כל אמר לו סבא, תעשה לי תורה, אני לא מבין במיליון דולר, אתה רב רוקר, תיקח את הכסף, ודרך אגב, תודה רבה על המיליון דולר שנתת לי. איזה מין דרך, אמרנו זה לא מתאים, זה לא ראוי. אומר המגיד מדובנה, למה אנחנו חוגגים שמחת תורה בחג סוכות ולא בחג שבועות? מתי צריכים לשמוח בשמחת תורה? שבועות, קיבלנו תורה. אבל לא, בשבועות לא שמחים בשמחת תורה. שמחת תורה בחג הסוכות. אומר המגיד מדובנה, משל למה הדבר דומה? היה איזה אסיר, אסיר עולם, הבית סוהר. יום אחד, פותחים לו את התא, מגיע איזה אדם, אומר לו, אני נשלחתי מהמלך. המלך אמר לי שהוא מבקש ממך להשתחרר מבית הסוהר, בתנאי שאתה מתחתן עם הבת שלו. הוא עשה חשבונות, הוא הבין, בטח זה לא כלילת המעלות. יש לה בטח איזושהי פגיעה, איזה מום, אולי בגוף, אולי בנפש, אולי שניהם ביחד. אבל הוא עשה לעצמו חשבון להיות פה ולהיות נמק בבית סוהר. מה יצא? לא משנה, נתחתן איתה, לפחות נהיה בן חורין, גם חתן של המלך, מי יודע מה יצא מזה. הסכים, התחתן איתה. חצי שנה אחרי החתונה הוא בא למלך, הוא אומר לו, אדוני המלך, אני יכול לבקש ממך בקשה אישית? אני רוצה לעשות חתונה מפוארת, סעודה, מסיבה. אומר לו המלך, אבל אני לא מבין, התחתנת לפני חצי שנה, למה עכשיו לעשות מסיבה? אומר לו, אדוני המלך, אני אסביר, תסלח לי,
אבל לפני חצי שנה כשהתחתנתי, אמרתי, אני לא יודע מה מסתתר בבת הזאת. ואני מנסה למצוא איפה הפגם. אולי יש לה איזה בעיה, אולי היא לוקחת איזה כדורים, אולי היא בעלת מום, אולי... חצי שנה, ברוך השם, אני רואה היא בריאה, שלמה, נחמדה, טובה. מתברר שריחמת עליה, החלטת לתת לי את הבת שלך, לא יודע למה. עכשיו אני מבין שזה אמיתי, זה טוב, זה חתונה אמיתי, זה חתונה טובה. תן לי לעשות מסיבה, הגיע הזמן. אומר המדים מדומנה במתן תורה, כשיצאנו ממצרים, היינו עבדים, נכון? היינו במצואר. בא בורא העולם, אומר לנו, בואו, בואו, תצאו מבית הסוהר. למה? יש לי בת לחתן. התורה הקדושה זה הבת שלי. אני רוצה לחתן אותה איתכם. עם ישראל אמרו, אוקיי, בסדר, יוצאים, העיקר יוצאים, נתחתן עם התורה. לסמוך בחג שבועות, עדיין זה לא מספיק. לא יודעים מה זה התורה הזאת, לא יודעים מה זה הבת הזאת. עברה חצי שנה, מחג שבועות הגענו עד חג סוכות. באמת, התורה זה דבר נחמד, זה דבר נפלא, זה דבר מעניין, זה דבר מחיה, זה דבר מושלם. עכשיו אנחנו שמחים, כי עברה חצי שנה ואנחנו גילינו את האמת שהכל בסדר. זה לא סתם איזה בת צועה שהדביקו אותה לאיזה אסיר שיוצא מבית הסוהר. רבותיי היקרים, אומר המגיד מדובנה, אתם מבינים למה אנחנו קודם כל מברכים וערבנה השם אלוקנו? אנחנו קודם כל אומרים לבורא העולם, אבא, תן לנו לטעום את הטעם של התורה. תן לנו לטעום את הטעם של המצוות. ואחרי שבן אדם טועם את הטעם של התורה ושל המצוות, אחרי שבן אדם מרגיש מה זה חיים של תורה, מה זה חיים של מצוות, מה זה בית, שמקפידים בו השמירת השבת כהלכתה, קלה כמחמורה, כל המצוות, כל הדינים, כל הדקדוקים, מה זה יהודי שמתפלל בכוונת הלב, מה זה יהודי שקובע עיתים לתורה בשמחות, איזה חיים יפים יש לו, איזה עושר, איזה שלווה, איזו מתיקות, איזו נעימות, איזה חיים ערבים. אומר בורא עולם, אחרי שאתה תואם את כל זה, עכשיו תגיד לי תודה. כי עכשיו התודה תהיה מתוך הבנה וערכה על מה שאתה באמת מחזיק ביד. אנחנו מתחילים קודם כל וערב נא השם אלוקנו. קודם כל השם תן לנו לטעום את התורה, תן לנו לטעום את המצוות. ואחר כך אנחנו מברכים אשר קידש, אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. רבותיי היקרים, התורה זה דבר של חיות. אלו המצוות וכולי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. זה בידיים שלנו. יהודי יכול לחיות עם התורה בשמחה. יהודי יכול לחיות את המצוות בתענוג. יהודי יכול לחיות את מה שנדב ואביהו הרגישו באותם רגעים. ערבות, חשיקות, מתיקות, ידידות, וקות. בחיות. לא מבקשים איתנו למות. אתה יכול לחיות את זה. לחיות את שמחת התורה. לחיות את שמחת המצוות. להיות מאושר מההקפדה של קלה כבחמורה. רבותיי, זה לא בא בחינם. כשהאדם עמל בלימוד ההלכה, כשהאדם עמל בלימוד התורה, ובהתמדה, ומקמה עליו בשמחה על תורה ומצוות, רש"י כבר הבטיח לנו בפרשת יתרו. ואתה, אם תקבלו עליכם מעכשיו, מרגע שיהודי אומר, כן, אני רוצה כאלה, אני לא רוצה חיים חצי כאן חצי, אני רוצה חיים אמיתיים עם בורא עולם, אני עם בורא עולם עד הסוף. קשה? לאט לאט, אני אלמד מצוות, אני אלמד הלכות, אני אלמד דקדוק הדין, אני אלמד כל דבר ודבר כפי שצריך, אני אלמד בעיון גמרא, אני אלמד בעיון הלכה, אני אשתדל לפי איך שאני משיג. אומר בורא עולם, ברגע שאתה מקבל על עצמך, ואתה, אם תקבלו עליכם מעכשיו, יערב עליכם מכאן ולהבא. זה יהיה הדבר הכי מתוק, רבותיי היקרים. אין דבר יותר נעים מלימוד הגמרא. אין דבר יותר משמח מקיום המצוות. זה החיים הכי מאושרים שיש. ואם בן אדם עושה את זה ולא מרגיש את הטעם, הוא עדיין לא דרך על מפתן עצמו, על מפתן התורה, על מפתן המצוות. כי הוא עוד לא הרגיש טעמה של תורה. התורה זה מתוק. תמיד המלך כתב, מתוקים מדבש ונופת סופים. פיקודי השם, המצוות של בורא העולם. משמחי לב. מצווה זה צריך לשמח אותך. מצווה זה אמור להביא אותך לאושר, לאיזה דבקות הילאית. ואם אתה לא שם, אז יש דרך לעבור. לא להפסיד את הדברים העיקרים הללו שיש לנו אותם ביד. ולחיות חיים רגילים, כי התורה צוותה אותם מפרשת השבוע. אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. חיות, התפעלות, דבקות, קשר. אמרנו למשורר, אמרנו את זה פעם. תגיד לי, מה יותר מתוק מדף גמרא? מסברה טובה ברמב״ם.
תגיד לי מה יותר מתוק, תגיד לי מה. זה גם עולם הזה וגם עולם הבא. שהשם יזכנו, אמן.